הפרויקט הזה זה חלום שלי מילדות. אני התחלתי לצלם בגיל 12, אני בגיל 17 כבר רציתי לתעד את הבדואים ואת השייחים. אנחנו נתחיל ברעת, נפגוש את צלם, נגיע לשם לצלם אותו. כל האנשים שצילמנו עד עכשיו גם, זה לא אתה מתקשר אליהם ואומרים לך, אהלן וסהלן, יאללה בוא צלם אותי. אני לא יכול להיכנס עם ציוד צילום. אני בא ומתיישב במותום שלוש כוסות קפה ואחרי זה תה, ובזמן הזה מדברים איתי ישירות, מעריכים בעצם מי אני ומה אני. וכשאני מסביר להם למה אני מצלם את מה שאני מצלם, אז הם מבינים את החשיבות והם נרתמים. יש לי קצת כבשים שם, לא הרבה. רק ל... אתה עושה גבינה? לא עושה, זה היה כאילו... זה היה לבדואית כזה, שיהיה לך. זה של המסורת. אתה איש של מסורת? ממש של מסורת, כן. איש רומנטי. אני אוהב את זה, אבל משתלב עם כולם, אני יכול מוכר. יושב איתך במסעדה בתל אביב. בתל אביב, ואתה רואה אותי עם המזנק, וזה יותר טוב ממך. כן. סלאם עליכום. זו הייתה חוויה שלי בגיל 10-11, הייתי בא עם אחי, היינו יושבים. את יודעת מה זה לילד בין 10-11 לשבת ככה באוהל? וזה... זה מה שהדליק אותנו. תסלם. אם אתה יודע שהמסר שלך הולך לכל העולם, מה היית רוצה שידעו? בדברות ולחיות עם כולם, כמו כולם, ולהסתכל לאנשים בעיניים כבן אדם. אין בן אדם שהוא חי מיליון שנה. יום אחד הוא עוצר, אז יעצור שיש לו שם טוב מאחריו, לא שם רע. אני שייך מעדי אבו סהיבן. השורשים זה משפחת תראבין. הכוח זה שייך שאני פותר בעיות. לא כל הבעיות, אבל מנסה לפתור בעיות. כל הזמן אני בתוך העם, בתוך האנשים. אני צנוע בגובה של כולם. לא אוהב סמלים, לא אוהב. אוהב להיות עם כולם, לכבד את כולם, לשמוע את כולם. זה אני. אז אני רוצה שתחשוב על הילדים שאני מצלם אותך. כל הזמן. ברור. הם יראו אותך, הם יבינו מאיפה הם באים, לא? זה כן. שייך, מה שחשוב לי, להסתכל פה לאמצע, מחשבות טובות, תחשוב על הילדים, שהם יהיו משוררים טובים. החיים הבדואים בתמונה אחת. ככה גדלת, אתה קולט ילד אמריקאי שמגיע לארץ מהמידווסט ובגיל 11-10-11. תסלם. מהנדס למידי, שאל ישמור אותך. כן, אני אראה לך, אני אביא לך לראות. יפה, יפה, ממש יפה. הצבעוניות יפה גם. יצא עם האבאיה הסעודית הזאת, יצא בול. כולנו נולדנו בדואים. אני מסכימה. אני מסכימה אותך, נודדים. כן, משהו. שייך.